אנחנו נציג היום את איך בנינו את הפלטפורמת Machine Learning שלנו בפייבר. אני אור, Machine Learning Engineer בפייבר. התחלתי את דרכי לפני 4.5 שנים בחברה. התחלתי בצוות של Recommendations ו-Personalization, ולאחר מכן קודמתי להוביל את פיתוח הפלטפורמה של ה-Machine Learning, ואיתי נמצא כאן ליאור. טוב, אז אני ליאור, DevOps בפייבר בשנתיים האחרונות. בפייבר אני בצוות ה-DevX, שזה Developer Experience, מפתחים את כל מה שקשור לחוויית הפיתוח וסביבות העבודה של המפתחים בפייבר. ואנחנו לא דואגים רק למפתחים, אנחנו דואגים גם לדאטה סיינטיסטים. וכחלק מזה, בשנתיים האחרונות עבדנו על פיתוח והבנייה של המשין לרנינג פלטפורם בפייבר. עבדתי על זה ביחד עם אור, וזה מה שנדבר עליו היום. לפני שנצלול לפרטים, למי שלא מכיר את פייבר, בואו נגיד כמה מילים על מה זה פייבר. אז פייבר היא מרקטפלייס שאפשר לקנות בו שירותים, שירותים שניתנים על ידי פרילנסרים, בדרך כלל שירותים דיגיטליים, ממש כמו שאתם קונים מוצרים באמזון, אלי אקספרס, אי-ביי, אז בפייבר אפשר לקנות שירותים. שירותים לדוגמה זה עיצוב גרפי, עריכת וידאו, הגעה למסמך, תרגום, ובאמת יש לנו המון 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 קטגוריות ושירותים שאנחנו מציעים בפייבר. ואנחנו גם חברה שהיא גלובלית, יורדת מסביב לעולם. קיימים כבר 12 שנה, ההדקורטרס שלנו הוא בתל אביב, וגם רוב ה-R&D נמצא פה בתל אביב. ובוא נצלול לדברים. אז לפני שנתחיל בעצם, אני רוצה להציג טיפה איזה סוגים של פרויקטים של Machine Learning יש בכלל בפייבר ואתגרים באזורים של e-commerce. אז כמו שאפשר לראות, יש מגוון גדול של סוגים של פרויקטים, מאזורים של דירוג תוצאות חיפוש, למנועי המלצה, לניתוח טקסטים בין קונים למוכרים, מודלים באזורים של מרקטינג, fraud detections וכולי. אז בואו נתחיל שנייה בלהבין איזה ג'רני עברנו לפני שהבנו שאנחנו צריכים לפתח פלטפורמה. אז בהתחלה לא היו מודלים בכלל בפייבר, החברה קטנה, אין מספיק דאטה, מתחילים לאסוף נתונים, לאט לאט הביזנס גדל, ומתחילים לראות כל מיני שימושים של כל מיני אלגוריתמים, באזורים של recommendations ו-search, אלגוריתמים כמו collaborative filtering, user to user, item to item, כל מיני דברים כאלה, ובאזורים של search, כל מיני אלגוריתמים שנותנים מדדים, שמנדקסים אותם לאחר מכן על elastic search בשביל לקדם תוצאות איכותיות. השלב הבא זה בעצם שהיה use case ראשון למודל real time. בעצם, טיפה קונטקסט, אז ה-use case פה היה לתת לביירים להזין טקסט חופשי ולמצוא סרוויסים בפייבר שהם קרובים קונטקסטואלית. אז בשביל זה היינו צריכים לעשות את האינפרנס שלנו בזמן אמת, ומאחורי הקלעים היה לנו באמת סרוויס שידע לקבל את האינפוט של הבייר, ובאמצעות אמבדינג ועוד כמה אלגוריתמים למצוא טקסטים שהם קרובים קונטקסטואלית לסרוויסים אחרים בפייבר, ובעצם זה מה שהיינו מציגים ללקוחות. אז הדוגמה הזאת היא באמת זה איזשהו מודל ריל-טיימי שדי הוכיח את עצמו. ברמת האונרשיפ, אז כאילו, צוות הדאטה סיינס היה אחראי על המודל, וצוות רקומנדיישנס היה אחראי על כל ההטמעה והדיפלוימנט של כל הסרוויס הזה, ובאמת יצרנו פה איזשהו פייפליין קטן כזה חמוד שרץ בפרודקשן. מפה נקרא לזה השיבר נפתח ויותר ויותר פרויקטים התחילו להיפתח, להיכתב, ויותר ויותר מודלים רצו להגיע לפרודקשן בריל טיים. ומאחר שהצוותי הפיתוח היו אחראים על כל ההטמעה של המודלים בפרודקשן, הדאטה סיינטיסטים היו תקועים והיו צריכים להתקדם באיזושהי דרך, והם בחרו להשתמש במוצר מדף של AWS, מי שמכיר את SageMaker. אז בעצם זה מוצר שנותן כלים לאימון ודיפלוימנט של מודלים על גבי AWS. ורצנו ככה במשך תקופה, עד שהבנו שצריך לעשות קצת סדר בעניינים, והחלטנו שאנחנו צריכים לפתח איזשהו פתרון בתוך פייבר. אז למה בעצם אנחנו צריכים לפתח את הפלטפורמה? בואו נבין שני איזה כאבים היו לנו. אז קודם כל, כל פרויקט שנפתח הוא די המציא את עצמו מחדש ונכתב from scratch. זה יצר כל מיני בעיות באיך מגדירים את התהליכים, איך האימון קורה, מאיפה הדאטה סט מגיע. מה שבעצם יצר חוסר סטנדרטיזציה, והיה מאוד קשה ככה לעקוב אחרי איך נראה פרויקט. אם נניח דאטה סיינס היה צריך לעשות מיינטננס לפרויקט ישן, הוא היה צריך עכשיו להיכנס לגיט ריפוזיטורי, להבין מאפס איך הדברים נראים.
זה היה פשוט גורם לבזבוז גדול של זמן. בעיה נוספת שהייתה לנו זה שהיה מאוד קשה לעקוב אחרי מודלים בפרודקשן. ברגע שמודל היה דיפלויד, היה קשה לבוא ולהסתכל, רגע, על איזה דאטה סטי התאמנתי, מה היו המטריקות שלי, על איזה הייפר פרמסטרס רצתי, כל מיני דברים כאלה. אז זה גם אחת מהבעיות שנבעה מכל העסק הזה. ובעיה נוספת שהייתה לנו, רגע, מה קורה פה? אוקיי. זה שנוצר איזשהו קאפלינג בין צוותי הפיתוח שצורכים את המודלים לדאטה סיינטיסטים שמפתחים אותם. הקאפלינג הזה בא לידי ביטוי בכך שברגע שהריסרצ' נגמר והמודל נפרס לפרודקשן, היה קשה מאוד לבצע שינויים כמו להוסיף פיצ'רים חדשים למודלים, או לעדכן משהו ברמת האלגוריתם. זה היה בעצם מצריך גם את צוותי הפיתוח וגם את הדאטה סיינטיסטים לעבוד על זה ביחד, וזה היה מעכב את הפרויקטים. אז אחרי שהבנו את הבעיות בתוך פייבר, אנחנו עשינו איזשהו ריסרצ' ובדקנו מוצרים קיימים בשוק, ולצערנו שום מוצר לא התאים באמת ב-100% ל-use cases ולתהליכים הפנימיים שעובדים אצלנו, והבנו שאנחנו צריכים לפתח איזשהו פתרון פנימי. מן הסתם שלא המצאנו את הגלגל, וכן איפה שיכולנו להשתמש במוצרי מדף עשינו את זה, ולקחנו השראה מכל מיני פלטפורמות קיימות. טוב, אז בואו נבין בעצם איך ניגשנו כאן לפתרון. קודם כל לקחנו את הבעיה ופירקנו אותה לשני תהליכים מרכזיים. הדבר הראשון זה בעיית האימון, הטרנינג, והדבר השני זה בעיית החיזוי, האינפרנס. בעצם יש לנו כאן שני תהליכים שהם חוזרים מעצמם בכל הפרויקטים, לפעמים גם חוזרים על עצמם ממש, כאילו אנחנו צריכים לאמן מודלים, once המודל הזה קיים, אנחנו רוצים לאמן אותו על דאטה בצורה מחזורית, פעם ב, לא יודע, פעם ביום, פעם בשבוע, פעם בחודש. ובעצם כשניגשנו לדבר הזה, החלטנו לפתור את הבעיה הזאת על ידי פרקטיקות שאנחנו משתמשים בהן בעולם התוכנה, פרקטיקות DevOps כמו CI/CD, ולהביא אותן בעצם לעולמות ה-Machine Learning. קצת גם מזכיר דברים שעשו ב-Riskified, אבל אצלנו זה עובד בצורה קצת שונה. אז קודם כל, האימון בעצם ממש יכול להזכיר לנו CI, Continuous Integration, בסוף של דבר, באימון, בסוף יש לי איזשהו מודל ארטיפקט שאני רוצה לעשות לו דיפלוי. כאן אנחנו מדברים על, אנחנו נדגים על מודלים שהם ריל-טיימים, אבל קונות דומים השתמשנו גם עבור מודלים אופליינים, בצ'ים. אז בעצם בסופו של דבר, אחרי ה-CI יש לי איזה מודל ארטיפקט, בעולמות הריל-טיים אינפרנס, אז אני ארצה לעשות לו דיפלוי. דיפלוי לצלנו בסביבת פרודקשן שלנו בקוברנטיס, אז אנחנו עושים לו דיפלוי לקוברנטיס, ואז יש לנו איזשהו ווב סרוויס שמקבל קריאות ועושה אינפרנס. בעצם המימוש של דבר כזה, בסופו של דבר, נותן לדאטה סיינטיסטים שלנו להתמקד בדבר שחשוב להם, שזה פיתוח המודלים, ולא להתעסק בכל מה שמסביב, בכל האינטגרציות, בבילדים, בדברים כאלה, וזה מאפשר להם פוקוס בדיוק את אותו אימפקט שנותן CI/CD למפתחי תוכנה רגילים, אז זה מה שרצינו להשיג שם. אז יש לנו train pipeline, deploy pipeline, עכשיו נדבר על ה-train pipeline. ה-train pipeline שלנו רץ, כתוב בגרובי, הוא בג'נקינס, שרץ על סלייבים של קוברנטיס. בעצם אנחנו נותנים איזשהו טמפלייט כזה של מספר שלבים, שהוא עובד באותה צורה לכל הפרויקטים, ואנחנו דואגים לכל האינטגרציות וכל החיבורים שמסביב. בסופו של דבר, בכל סטייג' כזה, ירוץ קוד פייתון של דאטה סיינס, שהוא יהיה מותאם לאותו מודל, ואנחנו אנחנו מתוך הגרובי פייפליין בעצם מריצים אותו ודואגים לכל החיבורים. איזה חיבורים לדוגמה? אם אנחנו, נגיד אנחנו שומרים את הדאטה סטים ואת המודל ארטיפקט ב-S3, אז אנחנו עושים את העלות, מקנפגים את האימון שלנו, קורא לסייג'מקר, אז אנחנו מקנפגים את המכונות של סייג'מקר, מטריגים את הג'וב דיפלוימנט לאחריו. בקיצור, כל הדברים האלה קורים אצלנו, הדאטה סיינס לא מכיר את זה, לא צריך להתעסק בזה, הוא רק צריך לכתוב את הקוד שלו שעושה את מה שמעניין מבחינת הביזנס לוג'יק שלו, ואת כל הדבר הזה אנחנו מריצים, ומריצים בעצם את הקוד פייתון שלו בעזרת poetry tasks. מה שעשינו פה בעצם זה לקחת את כל השלבים שראינו שחוזרים על עצמם באימון של מודל, ולייצר אותם באיזשהו דרך שהיא structured ומובנית, מה שמאוד מסדר לנו את הפלואו ומבינים מה הולך לקרות בכל שלב. אז בואו נעבור בקצרה על השלבים. השלב הראשון זה שלב הקריאת דאטה סט אצלנו. כל מודל צריך דאטה, ובעצם בשלב הזה יוגדר הדרך שבה מביאים את הנתונים שעליהם הולכים להתאמן. אצלנו בפייבר,
הדאטה ווירהאוס שלנו נמצא מעל ביקווירי, ולכן כנראה שבשלב הזה סביר להניח שתהיה פה שליפה מעל ביקווירי עם אולי מניפולציות, והדאטה סט הזה פשוט כאילו ישמר לאחר מכן ב-S3, והוא יהיה זמין לשלב הבא. שלב הבא זה שלב האימון, הפייפליין, כמו שליאור הזכיר לפני כן, מקנפג את, מעלה את מכונת הסייג'מייקר, הפייפליין, סליחה, המכונת סייג'מייקר מקבלת את הקוד של המודל, לאימון המודל ואת הדאטה סט עם השלב הקודם, ובסיום השלב הזה יש לנו מודל מאומן. לאחר מכן נרצה לבדוק שהפרפורמנס של המודל שלנו הוא תקין. אז אנחנו נשווה את המטריקות שהמודל הזה החדש הוציא, מול מה שרץ עכשיו בפרודקשן. במידה והכל תקין, ואין ירידה או דגרגציה מסוימת בפרפורמנס, אנחנו נסמן את הריצה הזאת כהצלחה, ואנחנו נוכל לעבור לשלב פריסת המודל. אז בחזרה רגע לשקופית ה-I-Levelית, יש לנו פה את MLflow כאיזשהו רכיב באמצע, ואני רוצה שנייה להסביר טיפה מה זה. אז מי שלא מכיר את MLflow זה open source, שנותן כל מיני פיצ'רים באזורים של machine learning, יש להם פיצ'רים באזורים של orchestration, של אימון ריצות ודיפלוימנט ודברים כאלה. אנחנו בפייבר משתמשים ב-MLflow בתור tracking לריצות ו-experiments, אז הם נותנים איזשהו web UI שנראה ככה, זה ממש דוגמה של פרויקט שרץ בפרודקשן, אפשר לראות פה בטבלה הזאת את כל הריצות האחרונות של המודל, עם עוד כל מיני מטה-דאטות שאנחנו מוסיפים, ואם אנחנו ניכנס לריצה ספציפית, אנחנו נוכל לראות כל מיני נתונים שמעניינים אותנו, כמו מה היו ההיפר-פרמטרס של המודל, מה היו המטריקות שהמודל הזה הוציא, ויש פה ממש גם את כל הקבצים הנלווים שרלוונטיים, כמו הדאטה-סט שהתאמנתי עליו, המודל עצמו, המשקולות שלו ארוזים בטארג'י-Z, זאת אומרת שאני יכול להוריד את זה, לחלץ את הנתונים ולטעון את זה עם הפרימורק שאימנתי את המודל. וזהו, בעצם MLflow הוא איזשהו כלי שמאוד עוזר לנו בסוגיה של טיפול בבעיית האובזרבביליטי. לפני שאנחנו נגיע לאיך אנחנו פרוסים את המודלים, אני רק רוצה שנייה לתת איזשהו הקדמה לאיך הפרודקשן שלנו היום נראה. אז בפייבר, אחד הדברים הראשונים שעשינו זה להעביר את ה-workload מ-SageMaker Inference בריל טיים לתוך הקלאסטר קוברנטיס שלנו בתוך פייבר. אז בעצם אנחנו מתייחסים למודלים כמו מייקרו סרוויסס לכל דבר ועניין. אז once אפליקציה של Machine Learning עולה, היא טוענת את המודל ומחצנת איזשהו API החוצה. נניח ומייקרו סרוויס אפליקציה אחרת רוצה לקבל פרדיקציה בזמן אמת, אז היא תוכל לפנות לאותו endpoint של מודל. על התווך אנחנו נרצה להעביר בעיקר מזהים, נניח user ID או דברים כאלה, וכחלק מהביזנס לוג'יק של המשין לרנינג אנדפוינט, הוא יקבל את אותו ID, ישלוף פיצ'רים רלוונטיים מהסטור, יעשה פרוססינג, אינפרנס, ויחזיר תשובה ללקוח. את כל הפרדיקציות שלנו אנחנו מתעדים לתוך קפקא, ומשם אנחנו רושמים את זה לשני סורסים. סורס אחד זה לביקווירי, לצורך מוניטורינג חוזר ודוחות ווואטאבר, וסורס נוסף זה מונלאבס, שזה סטארט-אפ ישראלי שאנחנו משתמשים בו. הם נותנים כל מיני כלים בשביל לגלות דריפטים או כל מיני דברים כאלה בנתונים. זה בעצם עוזר לנו במוניטורינג של מודלים ברגע שהם עלו לאוויר. אז כמו שהבנו, הפרודקשן שלנו בעצם מתחיל מהמודל שהוא מתחיל לעבוד עליו, רץ בקוברנטיס, ובואו נבין רגע איך הדברים האלה מתחברים. זה ככה נראה מסך ביז שלנו בג'נקינס, בדרך כלל ברגע שהסתיים פייפליין של טרייל, יש שם איזושהי התרגה של פייפליין גדול, רק פה זה פייפליין גדול, והדבר הזה קורה בצורה אוטומטית. פה אתם רואים איך זה קורה, איך זה נראה כשעכשיו פרסן תקפה לרצת זה ידני בג'נקינס. השתמשנו בעצם בפייפליין הגנרי של פייבר של דיפלוי לקוברנטיס, ככה אנחנו מדברים את כל האפליקציות שלנו, עם ביטוי קטן שעשינו כדי להתאים אותו למודלים, שזה בעצם המודל ורז'ן למעלה. אז המודל ורז'ן, כמו שהזכיר קודם את MLflow, שמעשה לנו את כל המודלים, שם אנחנו מתעדים אותם. בעצם זה דרופ דאון שעושה שליפה ל-MLflow, מחזיר את כל המודלים האחרונים של אותו פרויקט. והדבר השני זה בעצם הגרסת סרבר, הווב סרבר שלנו, שזה שליפה מדוקרם, מדוקרם זה דוקר טאגס, האימג'ים האלה נבנים באיזשהו תהליך CI בנפרד שנרחיב עליו בהמשך. בעצם יש לנו פה איזו הפרדה בין גרסת המודל לגרסת הסרבר, שאנחנו מאפשרים לעשות אופן סיסים, זה אומר שהמודל עצמו הוא לא...
זה אומר שהמודל עצמו הוא לא ארוז בתוך הדוקר אימג', אוקיי? עכשיו נבין בעצם איך אנחנו מביאים את המודל ברנטיים. אז כשבעצם דאטה סיינטיסט ילחץ פה בילד, בעצם נעדכן את הקוברנטיס דיפלוימנט, והקוברנטיס נתחיל תהליך של רולאוט ויחליף את כל הפודים. עכשיו, ככה זה נראית ארכיטקטורה של פוד. בעצם כדי לממש את ההפרדה הזאת ולאפשר להביא את המודל בנפרד, יש לנו משהו פה בפיצ'ר של קוברנטיס שנקרא אינט קונטיינר. אינט קונטיינר בעצם זה אומר ש... יש קונטיינר שעולה ראשון בפוד, הוא אחראי לבצע איזושהי אינישליזציה. כל הקונטיינרים האחרים בעצם לא יעלו עד שהאינט קונטיינר מסיים את העבודה שלו, ובמידה במכשל הפוד הזה יהיה פייל, ככה שאנחנו יכולים להיות בטוחים שהאינט קונטיינר ביצע את האינישליזציה. אנחנו משתמשים בו בעצם כדי להוריד את גרסת המודל, כדי להוריד את המודל הדפקט, מ-S3. במסך הקודם שראיתם בג'נקינס בעצם הוא לוקח את הגרסה שבחרנו, מעביר כמשתנה סביבה לפוד את הכתובת שממנו הוא צריך להוריד, והאינקודר בעצם מבצע את ההורדה ב-S3. once הוריד את המודל, חילץ אותו, שמר אותו ושאר אותו. בשלב הזה בעצם האינקודר שם מסיים, ושאר הקונטיינרים בפוד יכולים לעלות. הקונטיינר הראשי של האפליקציה שלנו עולה, השארד ווליום מאונטד אליו, אז בעצם בעלייה שלו הוא יכול לטעון את קבצי המודל, עובר איזושהי readiness probe, health check בקוברנטיס, ובעצם יכול להתחיל לקבל בקשות מבחוץ, מכל מיני סרוויסים שפונים עליו, ולבצע פרדיקציות. עכשיו, הדבר הזה הוא, נסו דבר שקוף לזה לציינטיסים שם, זה ממש לא מעניין אותם, וגם אם לא צריכים להתעסק בהגדרה של זה, זה מוגדר במקום אחד, אנחנו עובדים בפייבר עם הם, אז זה מוגדר... צ'ארט, זה מוגדר באיזשהו טמפלייט, בעצם גם האינט קונטיינר, גם השארד ווליום, בעצם כל הקוד טמפלייט מוגדר שם. וזהו, זה פשוט שקוף למשתמש. אז טיפה על בעצם מה שעולה בתוך הפוד של האפליקציה. אז בחרנו בפייתון בתור השפה שבה אנחנו נעשה סרווינג למשין לרנינג, מכל מיני סיבות, מן הסתם, העיקרית ביניהם זה כי דאטה סיינס כותבים בפייתון, וכי כל הפריימורקים של משין לרנינג גם הם ברובם בפייתון, והיינו רוצים להשתמש באותם ליבררים שאנחנו משתמשים בטריינינג, להשתמש בהם גם בריל טיים. אז אצלנו הפרודקשן, אנחנו רצים עם פייתון 3.7 ומעלה. ברמת הווב פריימורק שלנו אנחנו בחרנו בפסט API, זה איזשהו אופן סורס שהוא ווב פריימורק רזה, יש לו כל מיני פיצ'רים של background task, סכמה ולידיישנס לריקווסטים, הוא אסינכרוני, שזה גם מוסיף לנו לקונקרנס, אני תכף אסביר איך, והוא נותן פרפורמנס הרבה יותר טוב נניח מפלאסק. על הפוד עצמו יש את גניקורן, שהוא בעצם הווב סרבר עצמו, שהוא מעלה כמה אינסטנסים של פסט API, וכדי להריץ את להשתמש ביכולות האסינכרוניות, אנחנו משתמשים ב-UVCon Workers, אז טיפה על האסינכרוניות. כמו שהסברתי לפני, אז אצלנו המשין לרנינג אנדפוינט הוא שולף את הפיצ'רים. אז בזמן שהווב סרבר מבצע IO, במקום שהוא יישאר באיידל, הוא יכול להמשיך ולבצע פרוססינג ו-CPU bound tasks, מה שמגדיל את הקונקרנסי של הסרברים שלנו. בואו נראה טיפה איך כל הדברים האלה מתחברים למבנה פרויקט, טיפה איך הסטרקצ'ר של הריפוזיטורי שלנו נראה. אז אחת הבעיות שהיו לנו בעבר זה שכל מודל היה שווה גיט ריפו. הדבר הזה היה גורם לצוותי הדאטה סיינס אצלנו, להיות אחראים אונרים ולעשות מיינטננס לעשרות ריפוזיטוריז, מה שדי מקשה כאילו על תחזוקה שוטפת של כל הדברים. אז אנחנו עשינו די מאמץ להעביר את כל המודלים לפורמט של מונו ריפו, שנראה בצורה הזאת. יש את תהליך ה-CI שאני תכף אדבר עליו, תיקיית shared lib, שדרכה אנחנו יכולים לשתף קוד ברמת כל הריפוזיטורי, מה שנותן בעצם יכולת לשתף קוד בין פרויקטים מבלי צורך של לייצר פקג'ים ולדחוף כל דבר לארטיפקטורי פנימי או כלי כזה או אחר. יש לנו את המודלים, מן הסתם את כל הפרויקטים של הריפוזיטורי, וקונפיגורציית GitOps שנותנת לדאטה סיינטיסטים יכולות של סלף סרוויס, שגם על זה אנחנו נרחיב בהמשך. אז יש לנו פה מונוריפו אחד לדוגמה של פרסונליזציה. אנחנו בחרנו לחלק את ה... במקום לעשות מונוריפו אחד לכל המודלים, החלטנו לחלק אותם פר דומיין, אז יכול להיות אצלנו מונוריפו אחד פר, כאילו, לפרסונליזציה, לאזורים של search ו-listings,
למודריישן, מרקטינג וכו', you name it. אז זה בגדול הפולדר סטרקצ'ר. אנחנו עובדים עם סירקל CI אצלנו, והתהליך CI אצלנו יודע לזהות שינויים שנעשים ברמת הריפוזיטורי ולהריץ טסקים כמו לינט, טסט, ריליס, דוקר בילד וכו', רק על הפרויקטים שהשתנו. תיקיית המודלים שפה בעצם כל הפרויקטים מוגדרים כאן, ואם אנחנו נפתח פרויקט אחד לדוגמה, אז אפשר לראות פה איך פרויקט נראה. אז כל פרויקט הוא עצמאי ויש לו קבצי requirements משלו. אנחנו בחרנו להשתמש בפואטרי בתור ה-dependency manager שלנו, במקום ב-requirements txt פשוט. מכל מיני סיבות, אחת מהן זה כי פואטרי נותן לנו lock file, מה שמאוד עוזר ל-reproducibility. בעצם אחד הבעיות שלנו עם requirements txt זה שבמידה ו-dependency של dependency מתעדכן, אז פתאום אחרי זמן מסוים הפרודקשן יכול להישבר וזה לא נעים. והפתרונות של זה הם לא אלגנטיים מספיק. זה לעשות פריז, לזרוק הכל לקובץ, ולשמור את זה בריפו. זה לא כזה כיף. אז פה יותר די עוזר באזורים האלה. טריין. אז תיקיית הטריין היא בעצם מכילה את כל הביזנס לוג'יק של האימון. אז יש פה סקריפטים שדאטה סיינטיסטים צריכים לממש את האינטרפייס שלהם. בסופו של דבר, כל סקריפט פה הוא מקביל לאיזשהו שלב בפייפליין. אז יש לנו פה את סקריפט עבור קריאי דאטה סטס, עבור האימון, ועבור ה-performance comparison. תיקיית אינפרנס, אז המודל הזה ספציפית הוא מודל ריל-טיימי, אז פה יוגדר הביזנס לוג'יק של האנדפוינט, שיודע לקבל בקשות, לשלוף פיצ'רים, פרוססינג, פרדיקציות, ומחזיר תשובה. את כל ההתעסקות עם הווב סרבר עטפנו בקור פקאג' פנימי, כדי שלהקטין את הפריקשן ושדאטה סיינטיסטים יוכלו להתפקס בביזנס לוג'יק, ולא באיך לקנפק את הווב סרבר, וכל מיני מידלווירים כאלה ואחרים שאנחנו רוצים לתת. בנוסף יש לנו עוד שני דברים שעכשיו שליאור ירחיב עליהם עכשיו. תיקיית הקיוב שמכילה את קבצי ההלם שלנו וקבצי הגיט-אופס קונפיגוריישן. אוקיי, אז בעצם מה זה הגיט-אופס קונפיגוריישן? זה בסך הכל קבצי YAML שהם באיזשהו פורמט קסטום שלנו, של פייבר, שהדאטה סיינטיסטים שמים בריפוזיטורי שלהם. אנחנו יודעים ב-CI לבוא ולאסוף את הקבצים האלה, ולבנות את התשתית בהתאם, לדוגמה ליצור את הג'ובים, ובקבצים האלה בעצם אפשר להגדיר את כל הגדרות שקשורות לפייפליין. דוגמה, איזה פרויקטים יש לי? הם ריל-טיימים, הם בצ'ים. אני רוצה להטריג דיפלוימנט אחרי אימון, אני לא רוצה. לאיזה סלק צ'אנל אני זורק אירורים וכל מיני דברים כאלה. בעצם כל הדברים האלה אנחנו מאפשרים לדאטה סיינטיסטים להגדיר בקובץ, וככה אנחנו מנגישים להם את התשתית. זאת אומרת, הם לא צריכים עכשיו הרשאות לכל מיני דברים בפרודקשן, הם לא צריכים לדעת להתחיל להתעסק עם דברים. בסך הכל הם צריכים להכיר את המבנה של הקובץ הזה, את האפשרויות שיש שם, ובעצם אנחנו מנגישים להם את זה. אז בסוף, כשיש לנו פרויקט חדש, אין אף אחד שמעורב בתהליך, כאילו, לא צריך DevOps, תיצור לי סרבר כזה, תיצור לי ג'וב, או לא יודע, IT או משהו כזה. בסוף של דבר הכל בצורה אוטומטית וסלף סרוויס לדאטה סיינטיסטים שלנו. ההגדרה הבאה שקשורה לתשתית, בעצם במודלים ריל-טיימים שלנו הם רצים בקוברנטיס, אז אנחנו מאפשרים מהם להגדיר איזשהו Helm Values File, שהמטרה שלו היא במקום שיגדירו את כל הריסורסים של קוברנטיס בתוך הריפוזיטוריז, כמו שהיינו עושים פעם, מה שהיו מגדירים עכשיו אינגרס, דיפלוימנט, סרוויס, אוטוסקיילר, הם לא צריכים לדעת את הדברים האלה, דאטה סיינטיסטים לא מבינים בקוברנטיס, לא יודעים איך לקנפק את הדברים האלה, בסוף דבר יש להם פה סט מאוד מצומצם של הגדרות, שיכול להיות להם מעניין לעשות עליהם אוברייד, לדוגמה ריסורסים, כמה CPU וממורי המודל שלי צריך, הגדרות שקשורות לאוטוסקיילר, כמה רפליקות יהיו, משתנה סביבה שמעניינים אותם, סיקרטים, דברים כאלה. זהו, זה הכל, זה מה שהם צריכים בשביל להריץ בפרודקשן, ובעצם כל השאר מגיע מתוך הטמפליט שלנו. וזה הופך את כל העסק הזה של להריץ בקוברנטיס למאוד פשוט. עכשיו, אם אני מסכם רגע את כל העניין של המבנה פרויקט, מה שחשוב לנו ליישם פה, זה בעצם שיהיה משהו פשוט, ברור, שיהיה לנו אפשרות, שיהיה אפשרות לעשות ריוז לקוד, ולעטוף את כל הדברים האלה בהרבה מאוד אוטומציה, ובמקומות מסוימים גם לאפשר לדאטה סיינטיסטים לעשות דברים שהם קאסטום. וזה פחות או יותר העקרונות שהנחו אותנו, וזה מה שמימשנו כאן. עכשיו, אנחנו רצים עם הדבר הזה בערך שנה וחצי, שנתיים, בפרודקשן, ובמעלה הדרך כמובן שהיו כל מיני בעיות, והיו דברים שיכלנו לשפר, אז נדבר קצת על אופטימיזציות.
הדבר הראשון שקשור, שנדבר עליו בהקשר הזה, זה בעצם ענייני פרפורמנס. יש לנו מודלים ריל-טיימים שהריספונסים שלהם מאוד חשוב, כי הם יושבים בפאנלים קריטיים. לדוגמה, החיפוש בפייבר, שם יש ריספונסים שהוא מאוד ריסטריקט. עכשיו, פנו לנו דאטה סיינטיסטים שהם רואים בעיות בעצם ב-response time, רואים עלייה ב-response time בשעות אקראיות לאורך היום, ואנחנו היינו צריכים בעצם ללכת ולהבין מה גורם לדבר הזה. אז עשינו drill down, והחשד העיקרי שלנו היה שבעצם סוגי המכונות שהמודלים עולים עליהם משפיעים על, על זמני הפרדיקציה. עכשיו, רק כדי שתבינו את הקונטקסט, כל ה-workload של קוברנטיס בפייבר רץ על spot instances. זאת אומרת שכשאיזשהו פוד עולה לי בשפת הפרודקשן שלנו, אני לא יודע להבטיח על איזה מכונה הוא ירוץ. יש לנו איזשהו פול של אינסטנסים, יכול להכיל, לא יודע, סתם, 10-15 instance type שונים, ואני לא יודע בעצם על איזה בדיוק מכונה ומה המפרט שלה, אנחנו יודעים שזה סט סגור מסוים שאנחנו הגדרנו מראש. אז בעצם מה שזיהינו, שלקחנו את אותו מודל, בודדנו אותו ורצנו אותו כל פעם על אינסטנסים שונים, וראינו שבג'נרל אינסטנס טייפס אנחנו מקבלים ביצועים הרבה פחות טובים, ממש עשרות אחוזים, לעומת המכונות עם מפרטי ה-CPU הכי חזקים, שהם ממש CPU optimized. אז כדי להתגבר על הבעיה הזאת, החלטנו להתייחס למודלים של דאטה סיינס, לא כמו אל כל מייקרו סרוויס שרץ בקוברנטיס שלנו, לא כמו כל אפליקציה, בעצם לייצר נוד גופ נפרד עם מכונות שהם CPU optimized, עם מפרטים שהלכנו ובדקנו וראינו שעובדים הכי טוב עם המודלים האלה, והדבר הזה בעצם נתן אימפקט ממש טוב על הריספונס טיים, והוא עלה בעשרות אחוזים בהרבה מאוד מודלים שלנו, הוא הוריד בעשרות אחוזים את הריספונס טיים, את הזמני פרדיקציה שלנו. עכשיו, הדבר הזה יכול להישמע לכם מאוד obvious, אוקיי, לקחתם כאילו CPU יותר חזק, אז ברור שהזמנים יהיו יותר טובים. אבל העניין פה, שלא חשבנו שההבדלים עד כדי כך דרמטיים, זאת אומרת שממש יש לנו הבדלים של עשרות אחוזים בין מכונות. אז גם כשעלינו לאוויר, לא התייחסנו בכלל לעניין המכונות, והרצנו אותם כמו כל אפליקציה אחרת בפייבר, ואצלנו באמת זמני תגובה בסוף באים לידי ביטוי ברווניו, והוא מאוד משמעותי, אז ככה בעצם פתרנו את הסוגיה הזאת. עוד אופטימיזציה אחת שעשינו בדומים של פרפורמנס, זה שימוש בטנסור פורס סלרי רגטו של פולו. מי שלא מכיר את טנסור פורס סלרי, זה אופן סורס בשמי של גוגל. בעצם תחת טנסור פלואו, זה אופן סורס שנכתב לפרודקשן, לוורקלוד של פרודקשן, לפרפורמנס גבוה. זה בעצם אפליקציה שיודעת לטעון מודלים של טנסור פלואו ולהנגיש איזשהו API מעליהם. אז אנחנו בפייבר משתמשים בזה, בדוקר אימג' הרשמי שלהם, ככה שמעלים אותו כסיידקאר בנוסף לקונטיינר של האפליקציה הראשית בפייתון. אז בעצם מה שאנחנו עושים זה שהטנסור פלואו סרווינג עולה, ומכיוון שהוא עולה אחרי ה-init קונטיינר, גם לו יש גישה לאותו שרד ווליום, ומשם בעצם הוא יכול לקרוא את הארטיפקטים של המודל ולפתוח את ה-API. כל הטראפיק עדיין עובר דרך האפליקציה הפייתונית, היא תקבל את הבקשות, תשלוף את הפיצ'רים, תעשה איזשהו עיבוד, תכין את הטנסורים, ובסוף תפנה ב-gRPC request לתוך הטנסור פלואו סרווינג, ואנחנו ראינו שזה משפר את ה-latencies של האינפרנס באופן משמעותי, ביחס מלהשתמש ב-SDK של טנסור פלואו בפייתון באופן ישיר. טיפה מספרים לסיום, אז הפלטפורמה שלנו ברגע שהיא עלתה לאוויר, אז ראינו כל מיני אפקטים מאוד חיוביים, כמו העובדה שנכנסים הרבה יותר פרויקטים לפרודקשן בזמן הרבה יותר קצר, העלויות ירדו עם המעבר לקוברנטיס ושימוש בספוט אינסטנסס, המיינטיינביליטי נהיה הרבה יותר פשוט עם מונו ריפוז וכל הסטרקצ'ר האחוד, וגם הפרפורמנס של כל המודלים עלה, הצלחנו להיכנס לפאנלים מרכזיים יותר כמו סרצ' שהריספונס טיים שם הוא מאוד מאוד קריטי. לסיכום, אני רק רוצה להגיד שהבוטום ליין שלי פה זה שאת הפלטפורמה הזאת לא בונים ביום, וכן חשוב להבין כמה מהביזנס שלכם הוא machine learning oriented, וכן שווה לבחון מוצרי מדף אם אתם בסקייל של מודל 2-3 מודלים, כן שווה באמת לבחון את איזה מוצרי מדף יש ולהשתמש בהם out of the box.
ככל שאתם גדלים והסקל שלכם משתנה, או שאתם באמת מאוד מאוד אינטואיט ברמת הביזנס, כן שווה לבחון את ההשקעה בפלטפורמה הזאת, כי באמת מקצרת תהליכים, היא הרבה יותר קסטיום עבורכם ועבור התהליכים שלכם. אז תודה רבה לכולם שבאתם.